איתמר מנשה צור, מנשה, מה אתה חושב על כל המצב כרגע במדינה? אתה חושב שהימין אולי צריך להתפשר ולעשות כמה צעדים? אני חושב שהגיע הזמן שהימין יפסיק להיות בסינדרום האישה עמוקה. יש 64, בחרו בקלפי, ומה שאני רואה זה הימין מתנצל כל הזמן, ועל מה יש לנו להתנצל? כיום אנחנו רואים אנשים שהם בעצם עדר ללא רואה. אני אומר זה מאוד פשוט, לימדו אותנו בגן. שהרוב קובע. יביאו להם מנהיג, חכם, שיתנו מצע כמו שצריך, שישכנעו אותי. יש קלפי, אני אבוא, אני אבחר. כל מה שאנחנו רואים עכשיו זה פשוט עדר בלי רואה. אני לא חושב. אני לא חושב שאנחנו צריכים להתייחס לזה ברצינות, כמובן באהבה, ולדתי אפילו לתת, להפגין. אבל מה אתה חושב על החסימות? מקודם חסמו פה את הכביש 40 דקות פעמיים. מה אתה חושב על הדבר הזה? תראי, עוד פעם, להתחיל עוד פעם להגיד, איתם הם עשו ככה, ואיתנו לא עשו ככה, ואיתנו לא עשו ככה. אנחנו צריכים להיות מאופקים בימין. מכיוון שאם, הנה, עכשיו ראיתי בערוץ 2, שזה חסמו איזה מישהו, והוא יצא, וניסו להרביץ לו, והוא ריסס מישהו, כאילו הוא ריסס את המדינה, והם שפטו אותו כבר במקום. אסור לנו לתת את המקום הזה שאנחנו אלימים. אנחנו צריכים לשבת בשקט, ממש בשקט. ואם יש לנו טענות, לא לשמאל, רק לימין. אנחנו מצביעי ימין צריכים לבוא לטענות רק למי שבחרנו. שהם לא יתקפלו, שימשלו. לא יכול להיות שדיסטל עומדת ואומרת, לא נותנים לי לדבר, אני לא יכולה להגיד את המשנה שלי. בשביל זה בחרו אותך. אם את לא יכולה לעשות את התפקיד שלך, החוצה, ואני ימני, מכיוון שאנחנו צריכים לעשות משילות נקודה. ואם מישהו מפריע, שיפגינו, יחסמו, לא יחסמו, שעה פה, שעה שם, לנו הימין אסור לצאת מהבית. אסור לצאת מהבית. רק בקלפי. כן, מנשה, תודה רבה. שמעתם את הדברים, הימין צריך להיות יותר מאופק, אבל כן, הוא קורא בעצם לפוליטיקאים, תעשו את העבודה שלכם, תעשו את מה שלשמו, שמנו את השם שלכם בקלפי.